שבוע טוב לכולם, האדמו"ר האמצעי פרק י"ז, קודם נקרא, אחר כך נסביר. וזהו המשפילי לראות בשמיים על ידי שמיים כפירוש השני דלאל, דהנה התורה מן השמיים ניתנה, כמו שכתוב, מן השמיים השמיעך את קולו וכו'. והמצוות ניתנו בארץ דווקא, כמו שכתוב, אל יתעלל חכם בחוכמתו חולה, כי אם לעשות חסד ומשפט וצדקה בארץ, דווקא, שכל התורה כולה לא ניתנה רק להמשיך אור אלוקי שבאצילות, בגימל קווין חכן מימין חולה, כי אם שיומשך הכל בארץ דווקא, וזהו חסד קו ימין ומשפט דיודין וצדקה רחמים כלול משניהם, כמו ודוד עושה משפט וצדקה, וכן באברהם אומר, כי ידעתי ואשר יצווה את בניו לעשות צדקה ומשפט חולה, וכן הרבה בכתובים נכלל כל התורה ומצוות בצדקה ומשפט, והכל בארץ דווקא לפי שסוף מעשה בארץ, הוא שאלה בראשית ותחילת המחשבה והרצון הפנימי והעצמות, שזהו כל בחינת אור מהות ועצמות שלו שלמעלה הרבה גם, מכל אשר צמצם אור העצמות בצמצום הראשון הנקרא מקום פנוי וחלל ריקן הנזכר בעץ חיים, להיותו חפץ חסד להטיב מרוב טובו וחסדו העצמי שבבחינת אין סוף, שכל זה אין ארוך כלל וכלל לגבי עצם פנימיותו ומהותו שחפץ במצוותיו הבאים בגילוי בפועל המעשה, על פי התורה נגלית לנו דווקא כנל ודי למבין. כמאמר רז"ל במדרש, במי נמלך בנשמתן של צדיקים, פירוש במי נמלך בעצמותו ממש, אם יצמצם אור העצמי אם יצמצם אור העצמי במקום פנוי וכולי להיות מקור חיים, שבוע טוב, שבוע טוב. הרגע, עוד אנחנו עדיין קוראים את החומר. אם יצמצם אורו העצמי במקום פנימי וכולי להיות מקור חיים כללי בקו וחלל חולה בין שמות הצדיקים שיהיו בגופים גשמיים וקיימו פנימיות ועצם רצונו הפשוט שבעצמותו ממש בתור המצוות בפועל ממש דווקא, שזהו שמי הוויה ממש בהן נמלך דווקא, אם כן מזה ראייה ברורה לכל ענה שמצוות בפועל ממש הוא נוגע במהות ועצמות ממש, שלמעלה הרבה ממדרגת האבות כנ"ל, ודי למבין. ועוד ראיה ממאמר הז"ל, תנאי היה לקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, אם יקיימו ישראל תורה ומצוות חולה, ואמר, ואם לא אחזיר אתכם לתוהו חולה. ולא אמר תנאי היה לאבות, כי קיום התורה ומצוות בפועל ממש הוא תחילת פנימיות המחשבה, ורצון העצמות שלו נשלם, וזהו גם במצוות ברוכניות שעשו האבות למעלה ביחודי לאה שבעשר ספירות דאצילות ברות וכלים מטעם הנעל ודל. טוב, הפרק הזה הוא פרק מתוק מדבש ממש. רואה שכבר כמה עזבו אותנו, מה קרה? לא התחלנו להסביר. טוב, למה הפרק הזה מתוק מאוד? הפרק הזה מאוד מתוק, אני קודם אגיד במילים פשוטות ואחר כך נראה את זה בתוכו, בחסידות. האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים אומר שפה עיקר העיקרים זה מצוות מעשיות. לתת צדקה לעני, אין לעני מה לאכול, אתה נותן לו מה לאכול. להניח תפילין בפועל, ותכף נראה שהוא יגיד את זה בפנים, שזה מגיע בעצמות. זה הרצון של העצמות, לכן הוא ברא את העולמות. הוא יגיד שהוא נמלך בה, הוא נמלך בנשמות של מי, של הצדיקים, האם לברוא את העולם, כמו שהוא, חושך כפול ומכופל, והרע גובר בו, הרשעים גוברים בו. ורובו רע, ככה הוא התייעץ, מי זה הצדיקים האלה? כולנו. ואנחנו אמרנו כן, רק עם מי הוא התייעץ? הוא התייעץ עם השורש של השורש של הנשמות. רגע, הרמקול שלי סגור, רק רגע. עכשיו פתוח, סליחה. שכחתי, סגרתי אותו לשבת. עכשיו שומעים טוב? שומעים טוב?
100%. בסדר גמור. טוב, אז מה מדובר פה? מדובר פה שהוא נמלח בנשמות שלנו, האם לברוא את העולם הזה כמו שהוא? ואמרנו כן, כולל שואה וכל העניינים. אמרנו כן. רק איפה אמרנו כן? אנחנו נגיע לזה בפנים, הוא נמלח בנשמותיהם של צדיקים, מי זה הצדיקים האלה? אנחנו, ואמר כולם צדיקים לעולם מרשו ארץ נטר מצאי, מעשה ידי להתפעל. אנחנו הצדיקים האלה שאיתנו הוא נמלח, ואמרנו שאנחנו רוצים שיהיה העולם. אמרנו שאנחנו רוצים שיהיה העולם הזה. כמו שהוא. עכשיו, אז פה בפרק הזה, הוא מסביר לנו, האדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, הוא מסביר לנו שהעיקר, העיקר, העיקרים זה המצוות המעשיות. ואז יוצא שאין פה זמן לנוח. כי בכל זה לא בית הבראה פה. זה היה לא לפני הבריאה, זה היה לפני שבכלל עלה במחשבה שיהיה בריאה. זה היה עוד לפני שעלה במחשבה שיהיה בריאה בכלל. זה מקום מאוד מאוד גבוה. כן, כן, אנחנו למדנו את זה במאמר אחר של האדמו"ר האמצעי. במאמר של 2.5 מיליון שנה, שם למדנו את זה. אז מה קורה? נכנסים ויוצאים, מה עשינו? מה קרה שבורחים לנו? אז הנקודה פה היא, הנקודה העיקרית בפרק הזה, שהמצוות מגיעות עד לעצמות. למה? כי זה הרצון של העצמות. הוא ידבר פה גם על תורה, אבל עיקר העיקרים, לא, היו כמה שחדשים אפילו. לא משנה. האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים ידבר פה על זה שעיקר העיקרים זה המצוות המעשיות שזה מגיע לעצמות, וזה גם מה שיגרום לנו עולם הבא, תחיית המתים ועוד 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 ועוד. כל זה יהיה מהמצוות המעשיות. אז מה יוצא? יוצא שאם יוצא לך לעשות עוד מצווה פה בעולם הזה, לא, אבל לדוגמה, באים אומרים לך, יש משפחה שאין להם מה לאכול, אז הם מבקשים לך לתת צדקה. אז מה אומרים? לא, אבל הבעל לא עובד שם. אז שילך לעבוד, למה שאני אתן? מה זה למה שתיתן? אתה עכשיו מגיע לעצמות, על ידי הזה שאתה נותן, על ידי זה שאתה נותן, אתה מגיע לעצמות. אתם מבינים מה מדברים פה? אז איך אתה יכול להגיד לא? רק שנייה. בואו נתן לכם דוגמה. סיפרת לכם את זה, אבל זה היה מזמן. היה יהודי שהוא היה מלמד וו צדיקים, בדור שלפנינו. בדור שלפנינו, יכול להיות שחלקנו, אפילו היינו בחיים בזמן שהוא היה חי פה בעולם הזה, היהודי הזה. והוא היה מלמד וו צדיקים, אבל מה, הייתה לו יד משותקת. היה לו יד אחת משותקת. אז הוא הלך לרבי מרדכי שרבי, זכר צדיק קדוש לברכה, קודש הקודשים, גדול המקובלים בדור שלנו, ודרך אגב, הרב שרבי, קודש הקודשים, הוא החזיר את אשתי בתשובה. אז הוא שאל אותו, למה יש לי יד כזאת ככה? הוא עצמו היה מלמד וו. אז הרב שרבי אמר לו, אתה רוצה לדעת למה יש לך יד ככה? בוא אני אגיד לך למה יש לך יד ככה. הוא אמר לו, כשאימא שלך הייתה איתך בהיריון, הגיע מישהו לבקש צדקה. והמישהו הזה היה בחור גדול ונראה חזק מבחוץ, למרות שאתם לא יכולים לדעת.
מי שרואה אותי אז גם יכול לחשוב איזה גדול, חזק, אני לא יודע מה שיש בפנים, סקרת ועוד כמה עניינים. ולפעמים חלש כמו סמרטוט. אז הוא בא לבקש צדקה, ואמא שלך נתנה... כן, אבל כל העניין של למד וב זה שהם נסתרים. רק הרבי או צדיקים מהסוג הזה יודעים מזה על למד וב. אבל דרך אגב, לא התפלא עם רבי דוד וחצרה בנעריה או מלמד וב. גם אדמור מרחם סטריסקי לא התפלא. אז... אז הוא בא לבקש צדקה, ואמא שלך נתנה לו צדקה, ונתנה לו גם בעין יפה, אבל מה היא חשבה בראש? היא חשבה בראש, מה זה, בחור כזה צעיר, כזה גדול, כזה חזק, למה שהוא לא ילך לעבוד? בשביל זה אתה יצאת מיד ככה. אבל פה אנחנו מדברים איתכם הרבה הרבה למעלה מזה. אנחנו מדברים איתכם הרבה הרבה למעלה מזה. מה למעלה מזה? אתה ברגע שיש לך מצווה מעשית, זה עצמות, עצמות. אתה מתחבר עם העצמות, ואתה בונה את עולם האמת שלך. אתה בונה את עולם האמת שלך. אז איך אתה מחמיץ את המצווה? אל תחמיצו את המצות, אל תחמיצו את המצוות. כל מצווה שמגיעה לידיך זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו תכנן שיבוא אליך המצווה הזאת. אבל לך יש בחירה אם לעשות אותה או לא לעשות אותה. כל חסד, כל צדקה, כל חיוך, כל דבר טוב שאתה יכול לעשות. אילנה, צריך להיות בשמחם. מנדל, מה איתך? צריכים להיות בשמחם. זה למד וב, מדגדקים עם למד וב. איתנו לא מדגדקים ככה. למד וב כן מדגדקים ככה. את יודעת איזה צדיקה זה אמא של למד וב? אם אישה בשמיים מחליטים שהבן שלה יהיה למד וב, את יודעת איזה צדיקה היא? אנחנו היינו מאוד שמחים אם היה לנו בן למד וב. בטח, דבר נפלא מאוד. הקדוש ברוך הוא מדגדק עם הצדיקים, מה לא ברור? מה לא ברור? הקדוש ברוך הוא מדגדק עם הצדיקים. ברוך השם. טוב, וזהו המשפילי לראות בשמיים על ידי שמיים, כפי הפירוש השני, דלאל דין התורה מן השמיים ניתנה, נו זה בדיוק השגחה פרטית זה היום, מה קראנו השבת? מתן תורה. מתן תורה זה בדיוק היום, אז הנה זה בדיוק יצא בהשגחה פרטית הפרק הזה, ודרך אגב התורה היא טוב וזה פרק י' ז'. והנה התורה מן השמיים ניתנה הרי משה רבנו, זה בדיוק הפרשה שלנו, בול. אתם רואים איזה השגחה פרטית. משה רבנו עלה לשמיים, קבל את התורה. כמו שכתוב, מן השמיים ישמיעך את קולו, זה בדיוק הפרשה שלנו. אבל המצוות מה? והמצוות ניתנו בארץ דווקא. כמו שכתוב, אל יתעלם חכם בחוכמתו, כי אם לעשות חסד ומשפט, וצדקה בארץ. זהו זה, על זה באנו, לעשות חסד ומשפט וצדקה. וכל מי שחלילה עובר על זה, חס ושלום, אז שלא יתפלא שכך וכך. כן?
יש אנשים שעוברים על משפט. מה זה משפט? הוא פוגע באחרים, והוא לא יודע מה לעשות, אין לו למי לפנות, כי יש אנשים שאם תתבע אותם, כן, נכון, יש אנשים שתתבע אותם לדין תורה, הם לא יבואו. אני, סתם דוגמה, היה לי מקרה עם מישהו, ואמרתי לו שהוא חתום, שהולכים לפני בית דין כך וכך, לא הייתי תובע אותו, אבל אמרתי לו שהוא חתום, שהוא הולכים לבית, אז הוא אומר, אני לא יבוא. אז מה אתה רואה? אז מה אתה רואה? אתה רואה שלפעמים יש מצב שאין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. לכן כל כך חשוב אנשים, היום בדור שלנו יש כמה, קשה למצוא מישהו שיש לו אוזן קשבת. יש מישהו שיש לו לחץ מהפרנסה, מקרה לו ככה, קרה לו אחרת, קרה לו בעבודה, קרה לו בילדים, קרה לו... אין לו עם מי לדבר. אין לו עם מי לדבר. אז אם סוף כל סוף מוצאים מישהו שמוכן לשמוע, זה עצום מאוד מאוד מאוד. סיפרתי לכם שיש אישה אחת שהבעל שלה בבית סוהר הרבה שנים. והוא בטלפון יורד עליה, מה זה יורד עליה? זה לא מילה. והיא מתפוצצת מזה שהוא יורד עליה. אז היא צלצלה לרב אחד, ובמשך חצי שעה היא דיברה, והוא לא אמר לה כלום, לא אמר שום דבר, כלום, רק שמע אותה. בסוף השיחה היא אומרת לו, תודה רבה לך שעשית לי שלום בית. הוא לא אמר כלום, רק שמע אותה. כולי אוזן, כולו נהיה אוזן. ולא שאין לו מה לעשות, יש לו הרבה מה לעשות. כולו אוזן בשבילה. וזה עשה לה שלום בית. אז המייסה הוא העיקר. לעשות... ולא רק זה, שלפעמים בן אדם מוכן להקשיב לאחרים, אז הם חוזרים 3, 4, 5 פעמים על אותו דבר. חוזרים על אותו דבר 5 פעמים. זאת אומרת, הם אומרים משהו וחוזרים. אומרים משהו וחוזרים, וחוזרים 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 וחוזרים. לעשות חסד ומשפט וצדקה, איפה בארץ? פה. אז עכשיו ככה. וצדקה בארץ דווקא, כי אם לעשות חסד ומשפט וצדקה, בארץ דווקא, שכל התורה כולה לא ניתנה רק להמשיך אור אלוקי באצילות, בגימל הקווין, חכן מימין, בגה משמאל ודאטה דתי באמצע. מה זה? כל התורה שאנחנו לומדים זה בשביל להמשיך אור אלוקי, איפה, באיזה עולם? בעולם האצילות. אז מה זה חכן? חכן זה קו ימין, חוכמה, חסד, נצח. וכולי זה הולך על בגה. בינה, גבורה, עוד, זה צד שמאל. והקו האמצעי זה כתר, דעת, תפארת, יסוד, מלכות. אז כל העניין של התורה הוא להמשיך אור, כל העניין של התורה הוא להמשיך אור באצילות. אז כל התורה כולה לא ניתנה רק להמשיך אור אלוקי שבאצילות בשלושת הקווים. קו ימין חסד, קו שמאל גבורה, קו אמצעי רחמים. כי אם שיומשך הכל בארץ דווקא, אז זה ממשיך, התורה היא מהירה באצילות, אור אלוקי.
אבל כל החוכמה היא להמשיך את שניהם לארץ. לארץ זה איפה שאנחנו נמצאים, ולארץ, לארץ זה המצוות. להמשיך אלוקות לארץ זה על ידי המצוות. וזה העניין, כי אם שיומשך הכל בארץ דווקא, אז עד עניין של להמשיך אור אלוקי באצילות, זה בתורה. אז כתב פה את זה מפורש, שזה בתורה. דווקא שכל התורה כולה לא ניתנה רק להמשיך אור אלוקי שבאצילות, בשלושת הקווים, חסד, גבורה, מרחמים. אבל היותר גדול מזה היא שיומשך הכל בארץ דווקא וזהו חסד קו ימין ומשפט דיו דין וצדקה רחמים, אז קו ימין זה חסד, קו שמאל זה משפט, גבורה, דין, דין זה גבורה, וצדקה זה רחמים, שאתה מרחם על מי שאין לו, אז הרחמים זה כלוי מחסד וגבורה. ממה בנוי הרחמים? התפארת בנוי מחסד וגבורה. כלול משניהם, כמו ודוד עושה משפט וצדקה. מה חז"ל אמרו לנו שדוד עושה משפט, על הפסוק הזה, מה חז"ל אמרו לנו שדוד המלך עשה צדקה ומשפט? לדוגמה, הגיע אני והעשיר, והיה דין תורה ביניהם, ומי צודק העשיר? אז דוד עשה דין תורה, וחייב תעני לשלם להשאיר את מה שהוא חייב לו. זה עושה משפט. מה זה עושה צדקה? עושה משפט וצדקה, אבל אני אין לשלם להשאיר. אז מה דוד המלך עשה? הוא נתן לעני את הסכום שישלם להשאיר. הוא נתן לעני, הוא חייב תעני לשלם להשאיר, והוא נתן לעני מכספו, מכיסו. הוא נתן לעני את הכסף לשלם לעשיר. משפט לחוד, צדקה לחוד. אז ככה הוא עשה, ודוד עושה משפט וצדקה. צדקה זה דין, הוא עשה, היה שופט, וגם כן מתאים לפרשה שלנו, כי יתרו נתן את העצה על שופטים למשה רבנו. וכן באברהם, הוא אומר, כי דעתיו אשר יצווה את בניו, לעשות צדקה ומשפט, אשר יצווה את בניו לעשות צדקה ומשפט כולה. הנושא של משפט בדור שלנו קצת חלש. למה? כי הרבה אנשים הולכים לערכאות, אפילו ערכאות של המדינה, אז זה עדיין ערכאות, אז תדעו לכם שמי שהולך לערכאות בלי שהוא הולך לפני זה, לדין תורה, והדין תורה, והוא לא מגיע, והדין תורה מתיר לו ללכת לערכאות, אז אם הוא הולך לערכאות ישר, אז הוא לא, שלא יגיד בבוקר שלא עשה ניגוי. הברכה שאומרים בבוקר, שלא עשה ניגוי, שלא יגיד, מי שהולך לערכאות. לא משחק הדבר הזה. אז בדור שלנו, לצערנו הגדול, על הרבה מאוד הולכים לדיני ערכאות, לא לדיני תורה, ואז הכל מעוות, הכל לא מספיק שהבן אדם נפגע עכשיו, וכמה דברים קורים שם שממש אי אפשר להאמין. יש פסוק בישעיהו, בוא נראה אם אני אמצא אותו.
תגידו לי, אתם רואים את הלוח או לא? אתם רואים את הלוח? או שאני אקריא, אני אקריא לכם, פועה שלמה על כל הישות לרחל בת חנה. תראו את הפסוק בישעיהו א' חף ג', שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. נו, מה אתם אומרים? זה היה לפני 2500 שנה, הפסוק הזה. לפני 2500 שנה, זה מתאים להיום הפסוק הזה? עוד הפעם, אני מקריא את זה. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. תראו מה שכתוב פה, לא יומן כי סופר. איך הייתה לזונה קריה נאמנה? אמרו שיש שופטים בירושלים, לא? מילאתי משפט צדק ילין בה, מלינים את המשפט, ואתה מרצחים, כספך היה לסיגים, סובעך מעול במים. שרייך סוררים חברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפוט וריב אלמנה לא יבוא עליהם. ואיך מתקנים את זה? איך מתקנים את זה? בדיוק מה שאנחנו רואים בתפילה. לכן נאום האדון השם צבקות אביר ישראל, אוי אנחם מצרי והנקמה מאויביי. ואשיבה ידי עלייך ואצרוף כבור סיגייך ואסיר הכל בדילייך. יפה, כל הכבוד. ואשיבה שופטייך כבראשונה, מתפללים על זה שלוש פעמים ביום, ויועצייך כבתחילה, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה. ציון במשפט תיפדה. מה אמרנו? צדק וצדק ומשפט. ציון במשפט תיפדה, אז בדיוק ההפך מה שכתוב באדמו"ר האמצעי. ושווה בצדקה, ושבר פושעים וחטאים יחדיו עוזבי השם יכלו, כי יבושו מאלים אשר חמדתם ותחפרו מהגנות אשר בחרתם, כי תהיו כעלה נבלה עלה וכגינה אשר מים אין לה. והיה חוסן לנערות ופעלו, לניצוץ וברו שניהם יחדיו ואין מחבר. נו, אז מה אנחנו צריכים לעשות? ודוד עושה משפט וצדקה. לשפוט, לשפוט על פי דין תורה, לשפוט על פי דין תורה ולעשות צדקה. זאת אומרת שדוד שפט תעני, אין לו כסף לשלם לעני, הוא אומר לו, אתה צריך לשלם לעני, צריך לשלם לעשיר, זה היה דין האמת, דין אמת. אבל אין לו, אז דוד לקח, אחרי המשפט, דוד לקח מהכסף שלו, נתן לעני, עכשיו תשלם לו. הבנתם? זה מה שכתוב שם בישעיהו, זה בדיוק ההפך. זה לפני 2500 שנה, זה מכירים איזה תקופה כזאת? זה מתאים למשהו שקורה היום?
סיפרתי לכם שהיינו נותנים שיעור בבית סוהר, אז אחד שהיה ישב שם, קיבל הרבה הרבה שנים, מי היה השותף שלו? סיפרתי לכם, מי היה השותף שלו? שופט. לא. שופט. שופט היה השותף שלו. וגם הוא יושב. הוא לא בא לשיעור שלי, יושב בכלא אחר. אז זה מה שאנחנו צריכים, בטח על כסף. וכן באברהם אומר, כי דעתיו אשר יצווה את בניו לעשות צדקה ומשפט. בדיוק ההפך. בדיוק ההפך ממה שכתוב בישעיהו. בדיוק ההפך. בדיוק ההפך ממה שכתוב בישעיהו. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. רודף שלמונים. פעם נתתי שיעור באיזה בבית כנסת אחד. ואז מה מספר לי מישהו שם? הוא פתח עסק חדש, ומה זה שלמונים? כסף מתחת לשולחן. כסף מתחת לשולחן. מה פתאום? כסף מאוד... אתם יודעים שאומרים שלכסף אין ריח. שוחד במילה אחרת. אז הוא סיפר לי שהוא פתח עסק חדש, ותוך שלושה ימים קיבל רישיון לעסק. עכשיו היה שם מישהו לידו, שלוש שנים אין לו, לא מקבל רישיון לעסק, ובאים, שמים לו דוחות וזה. בקיצור, הוא שאל אותו, איך קיבלת רישיון לעסק? הוא אומר לו, מה זאת אומרת, מה פתאום, אתה לא יודע? זה מהעירייה שנותן את הרישיונות, ראש המחלקה, יש לו תיבת דואר גדולה מחוץ לשער שלו. תיבת דואר גדולה, גדולה. יש לו תיבת דואר. אז למה לא אמרת? הקיצור הלך, שם לו מכתב שם. כעבור שלושה ימים, קיבל רישיון לעסק. אחרי כמה שנים שלא היה לו רישיון. אז עכשיו הבנת מה זה שלמונים? עכשיו הבנת מה זה שלמונים? שלמונים זה דואר, מכתב. שלמונים זה מכתב. לא, השופט ההוא יושב בבית סוהר. מה בדיקה? חייבת ביטול. הרי בטלה כאפרה דארה. חייבת ביטול, לא, לא, לא בדיקה. טוב, אז
אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה מאברהם אבינו, אשר יצווה את בניו לעשות צדקה ומשפט. צדקה ומשפט, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. כמה אנשים זועקים ואין מי ששומע אותם. כמה אנשים זועקים, אין מי ששומע אותם. אין מי ששומע אותם. כמה בני אדם אומרים, אין עם מי לדבר פה בעולם הזה. אין עם מי לדבר. נכון, עם השם יתברך, כן? עם השם יתברך תמיד אפשר לדבר. וכן הרבה בכתובים נכלל כל התורה ומצוות בצדקה ומשפט, תשימו לב שכל התורה ומצוות נכלל, יש הרבה פסוקים שמראים את זה, כל התורה ומצוות נכללים במה? בצדקה ומשפט. וכמה כואב זה שבן אדם פגעו בו, והוא זועק, ואין מי שישמע. אדם זועק, פגעו בי, אין מי שישמע. כן, אבל אפשר לצעוק לשם, בוודאי, אבל אסור למסור לשם. וצריך זהירות בדברים האלה. צריכים זהירות גם לא לקלל. לא לקלל את השני, שעלול לתפוס. אם זה יתפס, אז מי יתפס ראשון? יכול להיות שהוא יתפס בכללה, אבל מי יתפס ראשון? הבן אדם גם יביא אותו. אם מישהו מוסר לשמיים, זה היום ונורא, אסור למסור לשמיים. כי מי שמוסר לשמיים, אז אותו, את זה שמסר לשמיים, לא יכניסו במחיצה של הקדוש ברוך הוא. אסור למסור לשמיים. צריכים להתפלל. אמרתי לכם שאני מכיר אחד שאם עושים לו רע, אז מה הוא מקלל את השני? הוא מקלל אותו, יהי רצון שתזכה לקבל פני משיח צדקנו. כי אם הוא יזכה לקבל פני משיח, נגיד הוא גנב לו כסף, אז אם הוא יזכה לקבל פני משיח, אז גם הוא יקבל. ואז כשמשיח יבוא, הוא לא יחזיק את הכסף אצלו, יחזיר לו. יחזיר לו את הכסף, הוא יחזיר לו את הכסף. כל מי שמוסר לשמיים, אסור למסור לשמיים. צריך לעשות דין תורה פה בארץ. אסור למסור לשמיים. אם מוסרים לשמיים והוא יענש, אז זה שמסר לשמיים לא יכניס אותו לעתיד לבוא למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. זה יכול להיות על פרנסה, זה יכול להיות גם שהוא פגע בו, זה יכול להיות גם שהוא אפילו על רוצח, אסור למסור לשמיים. בשמיים יודעים מה שהבן אדם עשה, לא צריכים את העזרה שלי שאני מוסר את זה לשמיים. ובפרט במה צריך להיזהר, מה קראנו קודם? יתום לא ישפוט ובריב אלמנה לא יבוא עליהם, אבל זה, האלמנה לא צריכה לצעוק לקדוש ברוך הוא ולא היתום. לא האלמנה, תכף נענה, לא האלמנה ולא היתום, לא צריכים לצעוק. כי אם הם צועקים, זה הם מיד נענים, לא עוד 3 שעות, מיד. אם אלמנה, או יתום צועקים, שעשו להם משהו רע, מיד הם נענים. ואתם יודעים מה שכתוב בתורה, שאם הם צועקים, אז מי שהם צועקים עליו, עלול להיות במצב שלהם. חס ושלום. עכשיו, איך עושים תשובה על זה? התשובה על זה עושים, שאומרים לפני השינה, ומתכוונים לזה, וגם לא לפני השינה, ריבונו של עולם,
הרי אני מוחה לכל מי שהכניס והקנית אותי, או שחקתה כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בין בכל אשר לי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בדיבור, בין במעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר, לכל בר ישראל, ולא יענש שום אדם בסיבתי. בטח. אוי ואבוי אם ילד רוצה שההורים שלו יענשו. אם הוא יבקש שההורים שלו יענשו, הוא הראשון שיענש. כיבוד אב ואם, יש, זה גם כן בדיוק הפרשה שלנו, עשרת הדיברות. איך מתקנים מול הורים שהולכים אליהם ובקשים סליחה, כל מה שציירתי אתכם כל ימי חייכם. הולכים להורים ובקשים מהם סליחה. גם הורה אסור לו להעליף את הבן שלו, זה שהוא אבא שלו זה לא נותן לו רשות להעליף. אז צריך לבקש סליחה עד שהיא תמחול. להתפלל להשם שהיא תמחול, ולבקש אלף פעמים סליחה. כתוב, כבדת, זה גם כן בדיוק בול הפרשה שלנו, עשרת הדיברות, איפה נמצא כבדת אביך ואת אמך. עכשיו שימו לב, עשרת הדיברות זה חמש דיברות בין השם, בין אדם לקדוש, בין אדם למקום, וחמש דיברות בין אדם לחברו. איפה נמצא כבדת אביך ואת אמך, באיזה צד של הדיברות, של בין אדם למקום או בן אדם למקום ובן אדם לחברו, כבד את אביך ואת אמך. בן אדם למקום. בן אדם למקום. מצוות, נכון, צד ימין של הדיברות. זה בן אדם למקום. כמה אדם יזהר בכבוד של ההורים שלו, כמה אדם יזהר. עכשיו, בת כמה את, שירלי? את עדיין גרה עם ההורים? אז אולי כדאי לטובתך, למצוא דירה לבד, או שאי אפשר. בכל מקרה, לבקש מאמא סליחה, ממש לא פעם ולא פעמיים, לבקש ממנה סליחה על כל מה שציירת אותה כל החיים, ופעם הבאה שהיא תגיד לך איזה משהו שאסור לה להגיד, לשתוק לגמרי, לא לענות אף מילה, לא לענות אף מילה, לא להגיב, ולכוון בראש את מקייבת בזה את הרצון של עצמות ומהות של הקדוש ברוך הוא בכיבוד אב ואם. הדוגמה שיש אותה בגמרא על כיבוד אב ואם זה שאתה שר גדול, שר גדול, ואתה נמצא באצטדיון טדי לפני כל העובדים שלך, ואמא שלך באה וסותרת לך, או אבא שלך בא וסותר לך על הפנים לפני כולם, לפני כולם. לא אומרים אף מילה, מנשקים לה את היד. לא אומרים אף מילה. והאמא צריכה, האמא שומרת תורה ומצוות? האמא שומרת תורה ומצוות? אז צריך איכשהו שהיא תשמע שיעורים, איך מותר לדבר ליהודי, אם זה ליהודי אחר, או אם זה הבעל שלך, או
האישה שלך, או הבן שלך, או הבת שלך, או אבא שלך, או אמא שלך. צריכים לשמוע שיעורים על זה. אבל לא להגיד לה אף מילה. מה שהיא לא תעשה, לא להגיד לה אף מילה, ולהגיד, לכוון לקדוש ברוך הוא, ולכוון לקדוש ברוך הוא, שאני מקיימת את הרצון שלך בכיבוד אב ואם. אפילו שהמחיר יקר. וצריך לדעת, ולא להיכנס, לא להיכנס למראה שחורה, ולא להיכנס לדיכאון ממה שהיא פוגעת, או אומרת מילים לא יפות, ומה להיות? בשמחה. להיות בשמחה. תנסי לעבוד על זה? שירלי, תנסי לעבוד על זה? בטח שזה קשה. בטח שזה קשה, זה קשה מאוד. יש ברירה? יש ברירה? בסדר, בסדר. יש הרבה אמהות שמבקרות. בסדר. זה כך, זה הניסיון שהקדוש ברוך הוא בחר, ואם עונים נופלים, הרי רק פותחים את הפה, אפילו רק למילה אחת, זה כבר נופלים, נכנסים לכעס, נכנסים למידת הנצח, האמא במידת הנצח, היא במידת הנצח, זה התיקון שהקדוש ברוך הוא נתן, וגם מותר להגיד על זה, תודה לך הקדוש ברוך הוא על זה ש... נתת לי את הניסיון הזה, להגיד את זה הרבה, הרבה, הרבה פעמים, תודה, תודה, תודה על הניסיון הזה, ואז זה ייפסק. אם אומרים תודה, אמרתי תודה ונושעתי. תודה לשם ידבח. אמרתי תודה ונושעתי. העיקר העיקרים זה להיות בשמחה. להיות בשמחה ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הניסיון, ולעמוד בו, לא לענות שום דבר, ולבקש מאמא סליחה על כל מה שפגעת בה, ואפילו אם היא בשלב ראשון לא סולחת, אז עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שהיא תסלח. אז כל התורה ומצוות נכלל בצדקה ומשפט, והכל בארץ דווקא לפי שסוף מעשה בארץ. הוא שעלה בראשית ותחילת המחשבה והרצון הפנימי והעצמות, שזהו כל בחינת אור מהות ועצמות שלו למעלה הרבה מכל אשר צמצום אור העצמות, בצמצום הראשון נקרא מקום פנול וחלן ריקן, נזכר בעץ חיים. יופי. מה קורה פה? אומר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, הוא שעלה בראשית ותחילת המחשבה, איפה? איזה מחשבה? מי יגיד לי? מי יקבל מאילן הסוכריות? איפה עלה בראשית ותחילת המחשבה? עוד בכלל לא היו עולמות שם. איפה עלה? בראשית ותחילת בעצמות, בעצמות. עוד לא היו עולמות, עוד לא היה, לא רק שלא היה עולמות, עוד לא היה רצון לברות את העולם. מה שמדבר פה אדמו"רנו האמצעי, זה עוד לפני שהיה רצון לברוא עולם. מה הוא רצה, מה דבר ראשון הוא רצה? מה דבר ראשון הוא רצה? עוד לפני שיש עולמות, עוד לפני שעלה הרצון, לברוא עולמות, מה הדבר הראשון שעצמות רצה? מה שאלת? רגע, מה שאלת? איפה השאלה שלך?
על הפרנסה. גם על הפרנסה, אם מישהו, א', פרנסה, זה נושא ארוך הנושא של פרנסה. פרנסה זה על רגל אחת, זה הולך ככה. על פרנסה זה ככה. איך תקבל, הרי בראש השנה נקבע, בסרט ימי תשובה, אבל בראש השנה נכתב, וביום צום הכיפורים נכתב, נכתב, הנה עוד דבר איך שיהיה פרנסה טובה, לכוון, לכוון בברכת המזון, בכוונה, ברכת המזון בכוונה. אז הנקודה היא כזאת, פרנסה זה ככה, איך מקבלים את מה שנקבע לך בראש השנה? מאוד פשוט. רק רגע, איך מקבלים את מה שנקבע בראש השנה? מאוד פשוט, עושים תורה ומצוות. איך קבלים פחות ממה שנקבע בראש השנה? מאוד פשוט, עושים עבירות. איך קבלים יותר ממה שנקבע בראש השנה? מאוד פשוט, עושים צדקה יותר ממה שאני צריך, מעל ה-20%. אז הפרנסה עולה אפילו מעל מה שנקבע לך בראש השנה. כמובן שצריך לעשות תורה ומצוות. עכשיו, אם היא שלשינה עלייך ונדמה לך שהיא פגעה לך בפרנסה, אז את צריכה לדעת שהכל מהשם יתברך, ככה השם יתברך רצה, וודאי שצריך למחול למחילה גמורה. צריך למחול למחילה גמורה, ולדעת שאף אחד לא יכול לגעת לך בגרוש אחד. לא גרוש רגיל, גרוש עם חור בגרוש, אפילו בחור של הגרוש לא יכולים לגעת בך. בחור של הגרוש לא יכולים לגעת לך. אף אחד לא יכול לגעת לך כלום. אף אחד לא יכול לגעת לך כלום. בטבע. לא, אם את לא מוכלת, מי שלא מוכל גם הוא נתפס. מי שלא מוכל גם, תפתחי פרק י"ב בתניא. מה, סתם דיברנו 200, מה 200? 770 פעם? סתם דיברנו 770 פעם? טוב, כולם לוקחים תניא עכשיו. כולם לוקחים תניא עמוד 34. וכן בדברים שבין אדם לחברו, נו מי יגיד לי מה המילה עכשיו שתבוא? אין דבר כזה לא אכפת לי ממנה, היא חלק ממך. בוא, לפני, אני אקריא את התניא ואז אני אגיד לך, אין דבר כזה לא אכפת לי ממנה, אין כזה דבר. שמעו טוב. מי יגיד לי איזה מילה באה עכשיו? וכן בדברים שבין אדם לחברו, איזה מילה באה עכשיו? אתם צריכים לדעת את זה בעל פה שמהירים אתכם באמצע הלילה. איזה מילה באה עכשיו? נו, מילה עם שלוש אותיות, איזה מילה באה עכשיו? וכן בדברים שבין אדם לחברו, מיד שעולה לו מהלב למוח איזו טינה ושנאה חס שלום. הנה זה אדמור הזקן אומר את זה בתניא. או איזה קינה או כעס או קפידה על הפרנוסה ודומיהן אינו מקבלן. כלל במוחו ורצונו ואדרבה. המוח שליט ומושל ברוח שבליבו לעשות ההפך ממש, להתנהג עם חברו במידת חסד וחיבה יתרה מודעת לו, לסבול ממנו עד קצה האחרון, זה גם התשובה על גבי האימא, לסבול ממנו עד קצה האחרון ולא לכעוס חס ושלום. וגם שלא לשלם לו כפועלו חס ושלום, אלא לא לגמרי לשלם לו כפועלו, אלא עד רבה,
לגמול לחייבים טובות, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ללמוד מיוסף עם אחיו. פרק י"ב, סוף פרק י"ב, עמוד 34. עכשיו ככה, אני לא אגיד את השם שלך, אבל שכתבה שזה ייפגע לה בפרנסה, שהיא הלשינה, תקשיבי טוב. מי כלול בנשמה שלך? מי כלול בנשמה שלך? כל הנשמות של עם ישראל. ואת כלולה בכל הנשמות של כל עם ישראל, כולל בזאתי שפגע הלשינה. עכשיו, רגע, הבנתי טוב מאוד, הבנתי כבר לפני 20 שורות, תקשיבי טוב. הנקודה היא כזאת, תקשיבו טוב. אמרת היום קריאת שמע בשחרית וערבית? את רוצה שהקריאת שמע שלך תעלה לקדוש ברוך הוא? אז תקשיבי מה שכתוב בצמח צדק, את רוצה אני אביא את הצמח צדק, דרך מצוותיך שורש מצוות אהבת ישראל, למדנו את זה ביחד, יותר מפעם אחת. אז כתוב בדרך מצוותיך ככה, היות וכל הנשמות של עם ישראל כלולות ביחד, אז כמו שבן אדם מביא קורבן, אז מה אסור? תכף נדבר מזה, חכו רגע. גם על האוטו אני מדבר עכשיו. גם עכשיו, אני מדבר על האוטו, אני מדבר על הכל עכשיו. תקשיבו טוב. כשהביאו קורבן לבית המקדש, אז מה אסור היה שיהיה בקורבן? נו, מילה אחת. מום, אסור שיהיה בקורבן מום. עכשיו, כשאתה אומר, נכון, כשאתה אומר קריאת שמע, אז מה אתה עושה? אתה מכוון שאתה מוסר נפש על הקדוש ברוך הוא, אז מה זה? זה קורבן, נכון? אז מותר שאתה מוסר נפש על הקדוש ברוך הוא, כשאתה מוסר נפש על הקדוש ברוך הוא, אז אתה רוצה שהקורבן שלך יהיה שלם, נכון? אבל אם אתה רק שונא יהודי אחד, או רק מקפיד עליו, או רק לא רוצה לראות אותו, או רק כועס עליו, רק יהודי אחד, אז יש בקורבן הזה מום, כי אתה כלול מכל הנשמות של ישראל, אז הקורבן שלך לא עולה למעלה, אז הקריאת שמע שלך לא עולה למעלה. אז מה שווה שבגלל שמחר לך אוטו דפוק, או שפגע לך, או פגע לך ב... אם את לא רוצה קשר איתם, הפירוש שאת לא אוהבת אותם. ולא אוהבת אותם, זה יש קצת צנעה בזה. אז את לא... רגע, אני אגיד לכם עוד דבר, מה אחד האדמו"רים אמר. אחד האדמו"רים אמר, רבי זושי אמר את זה. מה הוא אמר? הוא אמר, אבל מה שאנחנו לומדים בתניה זה לבינונים, זה לא לצדיקים. מה שכתוב בתניה זה עבור בינונים. ומה שכתוב באדמור הצמח צדק זה בשבילנו, זה לא בשביל צדיקים. צדיקים זה הרבה למעלה מזה. אז הוא אמר שאם מישהו עושה לי רע, כך הוא אמר על עצמו, אם מישהו עושה לי רע, אז הוא עשה חיסרון בעולם. אז אני צריך לעשות עכשיו פי שתיים טוב, ולגמול לו טובות, למה? כי אם אני עושה רק טוב, הוא עשרה, אז זה אחד, ומינוס אחד. מי יודע חשבון כמה זה אחד פלוס מינוס אחד, כמה זה? אחד, זה אפס. אחד פלוס מינוס אחד זה אפס, כל הכבוד למורה. אחד פלוס מינוס אחד זה אפס. אז מה? אז אפס, אז זה אפס, אז לא עשינו כלום. הוא עשה מעשה רע, אני עשיתי מעשה טוב, זה אפס בעולם. אז אני עכשיו, וגם מה שלי הכתבה, זה נכון מאוד מאוד, שימות אחת בספר תורה פסולה, כל הספר פסול, בעם ישראל כולו, זה ספר תורה אחד. אז כדי שיהיה אחד, אני צריך לעשות שתיים, הוא עשה מינוס,
נו, אז המורה תגיד לנו כמה זה 2 ועוד מינוס 1? 2 ועוד מינוס 1? לא, 2 ועוד מינוס 1, נכון. 2 ועוד מינוס 1 זה 1. אז אם הוא עשה עבירה, אני צריך לעשות שתי מצוות גם בשבילו. ישר כוח, ישר כוח. לא. את יודעת, אחד הדברים שבגללם באתי לעולם, זה לסלוח למי שבגד בי. ואם היית יודעת כמה אנשים בגדו בי, אין מספיק אצבעות. אני היום, אם הייתי הולך לדין תורה עם האנשים האלה, הייתי היום מולטי מיליונר. מולטי מיליונר. אז זה בטח הולך לבן אדם לחברו, וזה בטח הולך מול אמא או אבא, או כל אחד. לא, לא, לא אמרתי שהתורה לא בעד ללכת לדין תורה. התורה היא בעד ללכת לדין תורה. החסידות היא לא בדין תורה. התורה, בתורה יש דין תורה. ברוך השם, רפואה שלמה. אז התורה, לא, עדיף לא ללכת לדין, עדיף לנהוג בחסידות, לא ללכת לדין תורה ולא להקפיד. וחוץ מזה, הוא רק היה שליח. מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חיה, ורפואה שלמה ליפית בת אריאלה. על ידי רפואה שלמה לאלון בן זהבה. נו, אחרי כל מה שהסברנו, מה יפית יחזקאל, מה עדיף, דין תורה או למחול, אחרי כל מה שהסברנו? הרי אחרי אחד השיעורים הקודמים, לפני איזה שנה, את כתבת לי בעצמך שוויתרת על הרבה כסף, בגלל השיעור, אז נהג בחסידות, לא הלכת לדין תורה. למחול קשה, והעולם הזה הוא קל, יש משהו שהוא קל בעולם הזה? מה קל בעולם הזה? אולי לכל גלידה זה קל. לכל גלידה זה מחליק פנימה. זה מחליק פנימה. לנשום זה למי שבריא, אחת מהצדיקות של השיעור שלנו לא היה לה קל לנשום, זכרונה לברכה. רגע, אז אם הצטערת, אז לא ויתרת. אם הצטערת, לא ויתרת. אלה עניינים של הקדוש ברוך הוא. יפית, אלו עניינים של הקדוש ברוך הוא. כן, תשאלי בפרטי. רגע, מי קבע שכך וכך יהיה, מי קבע שכך וכך יהיה בגירושים, ומי קבע שכך וכך יהיה עם האוטו? ולמה הוא, רגע, תני לה לענות, נכון, את צודקת. מה קשור סמרטוטים פה עכשיו?
סמרטוטים אפשר, אם זה אוטו מקולקל, אפשר לנקות עם הסמרטוטים את האוטו המקולקל. השם קבע ככה. הוא שליח, מי שעושה טוב, מגלגלים זכות על ידי זכאי, ומי שעושה רע, מגלגלים חובה על ידי חייו, ולעניין הזה, יפית, אם מי, לא עלייך, אם מישהו עשה רע בעולם הזה, מישהו עשה רע, בלי שאני אמסור אותו לשמיים, הקדוש ברוך הוא ידון אותו או לא ידון אותו? הוא ידון אותו, אז למה אני צריך להיות זה שמוסר אותו לשמיים? הרי במילא ידון אותו. למה אני צריך למסור אותו לשמיים? מה, בשמיים לא יודעים מה שהוא עשה? תקשיבו טוב. לקחת בבקשה תניה, למסור לשמיים זה כל קפידה, כל קפקה, שאומרים לשם יתברך, ריבונו של עולם, תראה מה שהוא עשה לי, תעניש אותו. קחו בבקשה תניה, עמוד 276. קחו תניה, עמוד 276, לקחתם? כל הצדיקים והצדיקות לקחתם, תניה עמוד 276. נו זהו, עכשיו את מדברת נכון. לקחתם תניה עמוד 276? מה קרה? לא. אז אני מקריא, שורה שנייה. והוא בהקדים מאמר הזל, כל הכועס כאילו עובד עבודת כוכבים ומזלות, חולה. ואתה מובן לידי בינה, לפי שבעת כעסו נסתלקה ממנו האמונה. כשאתה כועס, אתה או את כועסים, אתה לא מאמין באותו רגע. כאילו היה מאמין שמעת השם הייתה זאת לו, המכונית, הגירושים, הלשנה, המילים הלא יפות, מעת השם הייתה זאת לו, לא היה בכעס כלל. ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו, שומעים מה שכתוב פה, ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו, או מכהו, או מזיק ממונו, הנה מזיק ממונו, כן? הוא מתחייב בדיני אדם ובדיני שמיים על רוע בחירתו. אז זה שעושה, בלי שאתה תמסור לשמיים, אחד הלשין עלייך, פגע לך בפרנסה, אחד מחר אוטום קולקל, אחד לא נתן כתובה כשהוא התגרש. אז הוא מתחייב בדיני אדם ובדיני שמיים או לא? אז אם הוא מתחייב, אז למה אני זה שצריך להיות הקטגור שם? יש את השטן שהוא הקטגור, מה, גם אני צריך להיות שטן? חס שלום. אז מה כתוב פה? ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו, מכהו או מזיק ממונו, הוא מתחייב בדיני אדם, דיני שמיים, על רוע בחירתו. אבל אז למה זה קרה לי? אז אם ככה, למה זה קרה לי? והנה, אתם פתחתם עמוד 276 או לא? אף על פי כן, על הניזה כבר נגזר מן השמיים. נגזר עליו. אז מה אתה רוצה? הוא מסכן שהוא נבחר להיות השליח. והרבה שלוחים למקום, זה יכול להיות שליח זה, זה יכול להיות שליח אחר. ולא עוד, אלא אפילו בשעה זו ממש שמכה, הוא מכה אותו, מרביץ. איפה זאת ש... מכה אותו, מרביץ. או מקללו. מתלבש בו כוח השם,
מתלבש בשליח להרע או לטובה, כוח השם. ורוח פיו יתברך המחיה ומקיימו, איזה כוח מתלבש בו? הכוח שלה, שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותו בכל רגע מיין ליש. כמו שכתוב, כי השם אמר לו כלל. איפה השם אמר לו כלל? במחשבה שנכנסה לו לכלל. ואיכן אמר לשימי, שימי כלל את דוד המלך. אתם יודעים מה זה לכלל מלך? ליד המלך עומדים, ליד המלך עומדים עמודי חשמל ענקיים, השומרים של דוד המלך היו ענקיים, והחרב שלהם באורך של 2.5 מטר. הוא רק מוציא מילה על המלך, בלי שהמלך אומר כלום, יכולים להוריד לו את הראש. יכולים להוריד לו את הראש, בלי שהמלך אומר כלום. בלי שהמלך אומר כלום. ומה דוד המלך אמר? לא לגעת. ואחד אמר לשימי לה שמחשבה זו, המחשבה שנפלה לו לשימי בליבו ומוחו, ירדה מאת השם ורוח פיו המחיה כל צבאה, מחיה רוחו של שימי, בשעה שדיבר דברים אלו את דוד, כאילו נסתלק רוח פיו התברך של הקדוש ברוך הוא, רגע אחד מרוחו של שימי לא יכל לדבר מאומה. וזהו כי השם אמר לו בעת ההיא ממש כלה לדוד. ומי אמר לו מה תעשה אל הקדוש ברוך הוא? אז מה למדנו פה? אז מישהו מחר לך אותו מקולקל, רימה אותך. מי החליט שככה יהיה? השם יתברך. עכשיו בעניין הזה בוא אני אגלה לך משהו שתהי רגועה קצת, יפית. גם לי מחרו בדיוק אותו דבר כזה. סיפרו לי על האוטו כאילו זה איזה מרצדס חדשה. וקיבלתי אוטו שמזל שעוד לא עפו לו הגלגלים. טוב, היה ג'יפ מסוים. אוטו כזה חבוט ושבור, ועד היום חייבים לי כסף על הדבר הזה. החזרתי לו את האוטו, החזיר חלק מהכסף, ועד היום חייב. ואני לא מקפיד עליו, אני פוגש אותו, אומר לו שלום, מה שלומך, מזמין אותו לעשות כל מיני עבודות, ומחכה שיחזיר את הכסף. אז לא רק לך זה קרה. אם היית רואה איזה אוטו מכרו לי, אם אני הייתי צריך לתקן את האוטו הזה, אוטו חדש עולה פחות מלתקן את האוטו הזה. אוטו חדש עולה פחות מלתקן את האוטו הזה. מי השם? אני. כי כל כך שמחתי עליו, ולא לקחתי אותו לבדיקה. אז אם אתה קונה אוטו, אז קח אותו לבדיקה. ואם לא לקחת אותו לבדיקה, אין תלונה לאף אחד, רק לעצמך. אני לא לקחתי את האוטו לבדיקה, אני השם. חסכתי כמה מאות שקלים על הבדיקה, כי שמחתי עליו, מה תעשי עם האוטו? אז לא סומכים. מה כתוב? עברנו גם את וגם אני עברנו על הגמרא. הגמרא אומרת שצריך לתת כבוד לכל אחד, כי אילו הוא רבן שמעון בן גמליאל הנשיא, כמו לרבה, צריך לתת לו כבוד, אבל לחשוד אותו כמו ליסטים. אם את קונה אוטו, את נותנת לו כבוד, אבל לוקחת אותו לבדיקה, והבדיקה תגיד לך, יש לך מזל שהגלגלים עוד מחוברים. זהו זה, ככה השם יתברך רצה. להגיד תודה לשם יתברך ולרקוד. שימי מוזיקה ותתחילי לרקוד. תגידי תודה לשם. תודה לך השם על האוטו המקולקל. תודה לך השם שזה מה שעשית, תודה לך השם. כבדהו וחשדהו. האם, אמנם אנחנו לא בנושא של השיעור, אבל זה כן הנושא של השיעור. האם כולם הבינו עד כאן? האם כולם מוכלים? אילנה, גם את מוכלת, לא בוכה, מוכלת, מוכלת. וגם ללמד את הבת למחול. גם ללמד את הבת
גם, אז מה הבעיה? מה הבעיה? תפתחי עמוד 276 בתניה. תפתחי עמוד 276, תקראי, ותפתחי פרק, סוף פרק י"ב בתניא, עמוד 34, ותקראי עוד פעם ועוד פעם, ותפתחי שורש אהבת ישראל באדמו"ר הצמח צדק בדרך מצוותיך, ותלמדי, ואז עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובסוף תמחה לי. בסוף תמחה לי. הכל זה מהשם. הכל זה מהשם, אין שום דבר שבן אדם, אף אחד לא יכול לגעת בך בלי שהשם יתברך החליט. אף אחד לא יכול לגעת בך בלי שהשם החליט. נו, אז מה אתם אומרים? מוכלים? הרי אני מוכל לכל מי שחטא כנגדי, לכל מי שהכעיס והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בממוני, באוטו, בלשינו עליי, בין בכבודי, הלבינו את פניי, בין בכל אשר לי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגעת, בין ברצון, ברצון, מישהו הלבין אותי ברצון, מישהו לקח לי כסף ברצון. בין בשוגעת, בין במזיד, בין בדיבור זה, בין בדיבור, בין במעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר. מישהו פגע בי לפני 700 שנה שגרנו בתימן שנינו, מחול. לכל בר ישראל. ולא יענה שום אדם בסיבתי. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? נו, מקבלים את זה? מוכלים? מוכלים לכולם, כולל לגרוש, לגרושה, לאבא, לאמא, לילדים. כן, פגיעה קשה, אז מה למדנו הרגע? תגיד, שירלי, איזה פגיעה יותר קשה? הפגיעה שלך, הפגיעה שלך ממי שנפגעת, או שהאחים מכרו את יוסף לעבד, הוא היה 12 שנה בכלא של מצרים, לא במעשיהו. בכלא של מצרים 12 שנה הוא היה. הפגיעה של מי יותר קשה? של יוסף. מתי, את זה אתם כבר יודעים, מתי יוסף סלח לאחיו? כשהוא נהיה מלך, מתי? מה אור החיים הקדוש כותב לנו? מתי יוסף הצדיק, אבל באיזה רגע הוא מחל להם? נכון כל הזמן, אבל באיזה רגע? ברגע של המחירה, אתם שומעים מה שכתוב פה? מיד, זה מה שכתוב בתניה, במיד של התניה הוא מחל להם. ברגע של המחירה הוא מחל להם, אתם מבינים מה שמדברים פה? אז מה יותר קשה? שירלי, מה יותר קשה? מוכרים מישהו לעבד, הוא היה בן של מלך, יעקב היה מלך בכנען. היה בן של מלך, מוכרים אותו לעבד, ומי מוכר אותו? האחים שלו, האחים שלו מוכרים אותו. לך קוראים אילנה הצדיקה. מה, כבר 770 שיעורים אני קורא לכם צדיקים. אם לא סולחים, מי נפגע מזה? אם לא סולחים, מי נפגע מזה?
אנחנו. יש לנו פה חבר בשיעור שסיפר לכם, אתם שמעתם את זה כבר יותר מפעם אחת, שסיפר לכם שמישהו פגע לו בפרנסה, הוא היה מיליונר, והיום הוא מתקיים מהביטוח לאומי. מישהו פגע לו בפרנסה, והוא לא יכול למחול לו, או קודם, לפני השיעורים שלנו, הוא לא יכול למחול לו, והוא לא היה נרדם מזה, כל הזמן הראש רץ, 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 לא נרדם. ונפגעה לו הפגיעות, הבריאות נפגעה לו, אז הוא שבור לגמרי, אחרי שאשתו נפטרה, זכרונה לברכה. שיעור הולך גם לעילוי נשמתה. אז הבן אדם פגע לו בכסף, ומי פגע לו בבריאות? הבן אדם פגע לו בכסף, ומי פגע לו בבריאות? הבנתם? אם אדם לא מוכל, הוא לא מצליח לישון, הראש עובד, טר, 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 טר. אז לקבל כל מה שהשם יתברך עושה בשמחה. קשה? בטח שקשה. יש משהו בעולם הזה שהוא לא קשה? בלחם יש קשה ויש רך. אפשר לאכול את הרך. נו, מה את אומרת? מה את אומרת? שירלי, מה את אומרת? נתנו לך כלים, החסידות נתנה לך כלים לדעת מה לעשות מהיום והלאה? יופי. אז תרשמי לך, עמוד 276 בתניה, עמוד 34 בתניה, ופרק אהבת ישראל ואיסור שנאת ישראל, צמח צדק דרך מצוותיך. עכשיו בוא נעשה חשבון. מישהו בשר ודם פה בעולם הזה יכול לפגוע בנו? אם השם לא החליט שמישהו יפגע בנו, יש מישהו, כל אחד, אף אחד לא יכול לעשות כלום. נגיד את עובדת באיזה עבודה, או אתה עובד באיזה עבודה, והבוס שלך צועק עליך, אני אפטר אותך. יש לו כוח לפטר אותך? יש לו אפשרות לפטר אותך? יש לו כוח לפטר אותך? אין לו שום כוח. אם השם החליט שאתה תישאר, אתה תישאר, שיצעק עד מחר, לא עד מחר, יצעק מה שאתה רוצה, שיצעק מה שרוצה. אם השם החליט שמישהו יפוטר, לא עליו חד בישראל, אז הוא יפוטר. בלי שום קשר לבוס. זה התגלגל דרך הבוס? כי מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. האם עד כאן כולם הבינו? אף אחד לא יכול לפטר אותך. אין לו כוח לזה. אף אחד לא יכול לגעת לך בשערה. אף אחד לא יכול להוריד לך שערה מהקרחת. והיות והיינו רציניים עד עכשיו, אז אנחנו נגיד מילתא דבדיחותא. אחד בא לספר, יש לו 6 שערות. אז הוא אומר לספר, מה תעשה? הוא אומר לו, לא, תדאג. שם לו 3 עינה, 3 עינה, ועושה אותם שווה. למחרת,
למחרת הוא בא, נפלה שערה אחת. אז יש חמש. אמר לו, מה תעשה? מה תדאג? עוד מעט נסביר. הוא אומר לו, אל תדאג. מוציא לו שערה אחת, שם לו שתיים הנה, שתיים הנה. למחרת נופלת שערה, נשאר שלוש. הוא אומר לו, מה תעשה? הוא אומר, אל תדאג, מוציא לו שערה אחת, אחד הנה, אחד הנה. למחרת נופלת שערה, הוא בא רק עם שערה אחת. הוא שואל אותו, מה תעשה עכשיו? הוא אומר לו, לא נורא, תלך קצת פרוע. אתם יודעים ש... אתם יודעים שמספרים, שמספרים בדיחה לקולחוזניק, זה במילים, בערבית אומרים פלח, ברוסיה, אבל זה פלח שמדבר רוסית. אז כשמספרים לו בדיחה, הוא צוחק שלוש פעמים. פעם אחת, כשמספרים, הוא צוחק. פעם שנייה, כשמסבירים לו, אז הוא צוחק. ופעם שלישית, כשהוא נזכר בבדיחה, אז הוא צוחק שלוש פעמים. עכשיו, קצין בקגב, קצין בקגב שמספרים לו בדיחה, הוא אף פעם לא צוחק. אם יהודי מספר בדיחה, אסור לצחוק. וגם אם מסבירים לו, הוא לא מבין, אז הוא לא צוחק אף פעם. יהודי שמספרים לו בדיחה, הוא אף פעם לא צוחק. למה? הוא אומר, דבר ראשון, אני מכיר את הבדיחה הזאת. דבר שני, לא ככה מספרים. טוב, אז עכשיו לשאלה שלך. איך יודעים מתי מגלגלים חובה על ידי חייב וזכות על ידי זכאי? כל דבר, בוא נשאל אתכם ואתם תענו לי. הלא מצחיק זה הכי מצחיק. טוב, בוא נשאל אתכם שאלה. שמעי שבא וקילל את דוד המלך, הוא היה זכאי או היה חייב? הוא היה חייב. ודוד המלך, גלגלו עליו זכות או חובה? זו שאלה מאוד קשה. זאת שאלה מאוד קשה, למה? כי בסך הכל זה זכות. לא, זה יכול להיות שזה זכות. למה זה יכול להיות שזה זכות? הבן שלו עכשיו, אני שואל עוד פעם, שמעי שקילל את דוד המלך, זה היה זכות, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. הוא היה זכאי או היה חייב? כלל מלך, מדברים פה על כלל מלך ישראל. הוא היה חייב. עכשיו, רגע. עכשיו לדוד המלך, זה זכות או חובה? לדוד המלך, זה זכות או חובה? אז פה התשובה יכולה להיות שזה רק הקדוש ברוך הוא יודע, כי זה יכול להיות שניהם. למה זה יכול להיות שניהם? למה זה זכות? גם אם זה חובה, זה בסופו של דבר זכות. למה? אך ברגע זה, הבן שלו אבשלום רודף אחריו על מנת מה? לתת לו נשיקה במצח?
מה הבן שלו רוצה לעשות? להרוג אותו. הבן רוצה להרוג את האבא. אתם שומעים מה שמדברים פה? הבן רוצה להרוג את האבא. ואתם יודעים, ומה כתוב בגמרא? שדוד, איך דוד חינך את אבשלום? חסד, גבורה או רחמים, מה הוא עשה איתו? מה כתוב בגמרא? מה הוא עשה איתו? חסד, זה כתוב בתורה, בתנך זה כתוב. חסד, גבורה או רחמים, איך הוא התנהג איתו? כל חייו. לא. הוא אף פעם לא העיר לו. אז נהג איתו רק בחסד. הוא אף פעם לא העיר לו. אף פעם הוא לא העיר לו. מצד שני, מה בת שבע, אמא של שלמה המלך, מה היא עשתה כל יום לשלמה? מה היא הייתה נותנת לו כל יום? בת שבע, מה הייתה נותנת כל יום לשלמה המלך, הבן שלה, כשהוא היה ילד? הייתה נותנת לו כל יום סתירה. כל יום סתירה. אם מגיע לו ואם לא מגיע לו. כל יום נותנת לו סתירה. אז הוא שאל אותה, אמא, למה את נותנת לי סתירה? מה היא ענתה? מה היא ענתה? למה היא נותנת לו כל יום סתירה? אפילו שהתנהג טוב קיבל סתירה. מה היא ענתה? היא ענתה ככה, היא ענתה, אם אתה תהיה צדיק, מה כולם יגידו? למה הוא צדיק? אם אתה תצא צדיק, מה יגידו? למה יצאת צדיק? לא. מי אבא שלו? מי אבא שלו? דוד המלך, אז יגידו, למה הוא צדיק? אבא שלו זה דוד המלך. ואם היא תצא רשע, אז מה יגידו? בגלל מי? עכשיו מה שכתבתם זה נכון. בגלל האמא. אז אני נותן לך סתירה כל יום, שלא תהיה רשע. ועל אבשלום כתוב שדוד מעולם לא ציירו, זה כתוב בתנך. אבשלום בא להרוג אותו, רוצה למלוך בחיים של דוד המלך על ידי זה שהוא הורג את דוד המלך. אבשלום הוא היה בן של מי? של דוד, אבל האמא שלו מי? מה היא הייתה אמא שלו? מה היא הייתה? לא אביגי, אשת יפת תואר. אשת יפת תואר. מה זה יפת תואר? כשיוצאים למלחמה ורואים אשת איש והרגו את בעלה, ואז לוקחים אותה והיא חודש היא מתנבלת, ואחרי זה, אם היא רוצה, היא מתגיירת, ואז זה מה שיצא מאשת יפת תואר. אבשלום. טוב, האם עיקפנו את הנושא הזה פחות או יותר? אז מה שקורה מבחינתנו כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתנו. זה לא משנה אם זה מגולגל על ידי חייו או על ידי זכאי, זה לטובתנו. הבנו? יפית, הבנו? זה היה השאלה שלך.
טוב, אז איך שלא יהיה זה לטובתנו, כי השם יתבח עושה את זה, והשם יתבח עושה את זה לטובתנו. יופי, אנחנו חוזרים למאמר, למרות שזה פרק קצר, לא התקדמנו, טוב, בסדר. אבל התקדמנו הרבה ברוך השם. והרצון הפנימי והעצמות, שזהו כל בחינת אור מהות והעצמות שלו, שלמעלה הרבה גם מכל אשר צמצם, אור העצמות לצמצום הראשון נקרא מקום פנוי. איפה זה הצמצום הראשון? מי זוכר? איך, בוא נק... זה כתוב פה עכשיו, איפה זה הצמצום הראשון? בחלל הריקן, מה שכתוב בעץ חיים. איפה זה הצמצום הראשון? במקום פנוי. זה הצמצום הראשון, אבל איפה זה? בספירות זה מלכות של אור אינסוף. עכשיו, אז פה מדברים הרבה למעלה מזה. פה מדברים הרבה למעלה מזה. פה מדברים שעוד בעצמות, הרצון הפנימי הוא שיהיה תורה ומצוות פה למטה. עוד לפני שיש עולמות, אין עוד צמצום בכלל, אין כלום בכלל. יש רק השם. שמה הוא החליט על תורה ומצוות. להיותו חפץ חסד, להיטיב מרוב טובו וחסדו עצמי, שבחינת אין סוף. אז זה מאוד מתאים למה שדיברנו. למה האמא אומרת לך מילים קשות? כי הקדוש ברוך הוא חפץ חסד. מרוב טובו וחסדו עצמי. אז לכן אמא שלך אומרת לך מילים קשות. ולמה? למה הלשינה עלייך בזה על העבודה? כי הקדוש ברוך הוא רב חסד, והוא רוצה לעשות לך טובה. אבל לא כל טובה אנחנו מבינים את הטובה שלה. עכשיו אני רוצה לספר, להקריא לכם סיפור. כשאני אמצא את זה. לא כל הזמן מידת הדין. למה להגיד שכל הזמן מידת הדין? אכלת היום? אכלת היום? זה לא מידת הדין, זה מידת הרחמים. שתית היום? אז זה לא מידת הדין, זה מידת הרחמים. את שומעת עכשיו שיעור באוזניים? אז זה חסד, זה לא מידת הדין. ברוך השם, את רואה בעיניים? נו, אז זה חסד זה. אז זה לא הכל מידת הדין. למה להגיד שהכל מידת הדין? טוב, אני אספר לכם את זה בעל פה, רגע. אני לא מוצא את זה הרגע.
דרך אגב, מי שאין לו עדיין את הספר הזה, שיבוא לכפר חב"ד לקבל אותו, יצא שבוע שעבר מהדפוס. נפלאות הנשיאים, וזה באמת נפלאות. וכל מי שיש לו דינים או כל מיני עניינים שקוראים לו, אם לדוגמה, האמא שלך כועסת עלייך או משהו, לכי לספר, תקראי אותו, את יוצאת מכל את יוצאת מהכל. גם את הספר הזה, גם את הספר הקודם שלנו, נפלאות הצדיקים. אז אם תקראו את זה, אז אם ככה, מה לעשות כשאימא שלך כועסת עלייך? לקחת את הספר, לקרוא אותו. או זה או נפלאות הצדיקים. דרך אגב, שירלי, את בקבוצה שלנו? אילנה, תכתבי לה בבקשה איך מצטרפים, אם היא רוצה. בוואטסאפ, כן. הנה, אילנה תשלח עכשיו. אז מי שרוצה יבוא לכפר חב"ד ויקבל את הספר. שווה לעשות נסיעה מיוחדת בשביל. טוב, אני אספר לכם את הסיפור, לא מצאתי אותו, אז חבל על הזמן פשוט. אז מה הסיפור? הסיפור היה שהיה גזירה מאוד קשה משמיים בעם ישראל. והיה צדיק שעשה תעניות לבטל את הגזירה, אז רבי אלימלך מליז'ינסק אמר לו, אין צריך לעשות תעניות, כי אני עוד מעט מסתלק מעולם, אני אעלה למעלה ואני אבטל את הגזירה. והוא עלה למעלה ולא ביטל את הגזירה. הוא עלה למעלה ולא ביטל את הגזירה. אז אותו צדיק התפלל שרבי אלימלך מליז'ינסק יופיע לו, או בחלום, או בפועל, נשמה, גילוי נשמה, והוא הופיע לו. ואז הוא שאל אותו, הרי אמרת שאתה עולה למעלה ותבטל את הגזירה. אז הוא אמר לו, כשאתה נמצא למעלה, אתה רואה שזה רק טובות לעם ישראל. אתה רואה רק טובות, זה טובה לישראל, איך אני אבטל משהו שהוא טובה? אז מה צריך להיות? צריך להיות צדיק למטה, שהוא לא רואה את הטובה הזאת. למשל, מה משה רבנו אמר? משה רבנו שהיה אוהב ישראל הכי גדול, הוא אמר, שלח נא ביד תשלח. למה? הוא רצה שזה יהיה אהרון ולא הוא, למה? כי הוא בדרגה כזאת שהוא רואה למעלה את הטובה שנצמחת לעם ישראל מהגזרה, אז הוא לא יכול להתפלל לבטל את זה. מה, הוא יתפלל שיבטלו משהו טוב לעם ישראל? אז צריך צדיק כזה שלא רואה את הטובה, ואז הוא למטה פועל את ביטול הגזרה, כי למטה זה לא נראה טוב. הבנו? אז מה שקורה לכם, מה שקורה לכם, זה טובה או רעה, תלוי מאיפה אתה מסתכל. אם אתה פה, אז אתה חושב שזה גזרה. אם אתה למעלה, אתה רואה שזה טובה. האם כולם הבינו עד כאן? נו, אז אילנה, אז לא לבכות, אלא להיות בשמחה. אז ברגע שקורה לכם משהו, מה לעשות? לקחת או את ספר נפלאות הנשיאים, או את הספר נפלאות הצדיקים, ברגע שקורה לכם, לקרוא שמה, והכל עובר. הכל עובר. אז הנה כתוב פה, להיותו חפץ חסד, להיטיב מרוב טובו וחסדו עצמי שבחינת אין סוף. אז כמה הרוב טובו וחסדו? כמה הרוב טובו וחסדו? מיליון, מיליארד, טריליון? כמה רוב, להיטיב מרוב טובו וחסדו? אין סוף. אין סוף. נו, תענוג ללמוד חסידות או לא? שכל זה אין ארוך כלל.
הוא כלל לגבי עצם פנימיותו ומהותו שחפץ במצוותיו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שאתה תעשה את, תעשה מצוות בפועל, תיתן צדקה בפועל, תדליקי נרות בפועל, לא בא כאילו בראש, הדלקתי מיליון נרות, לא, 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 שתי נרות, וכל אחד לפי מה שמדליקה לפי משפחתה. המייסה הוא העיקר, כמה הרבה צעק את זה. עצמות רוצה את זה. עצמות, בפנימיות העצמות הוא רוצה את הבפועל מבמד שחפץ במצוותיו. לילה טוב ומבורך. הבאים בגילוי בפועל המעשה, איפה רואים את מה שאתה עושה? בפועל, מצוות, עשית. על פי התורה נגלית לנו דווקא כנל ודי למבין. ופה זה, הוא כותב לנו, לפני שהקדוש ברוך הוא בכלל חשב לברוא עולם, במי הוא נמלך, המילה נמלך, יש לזה שני פירושים. כמאמר הזל במדרש, במי נמלך? בנשמתן של צדיקים. מי זה צדיקים? כולנו. ועמך כולם צדיקים. נמלך זה שני פירושים. נמלך נהיה מלך. ממליכים אותו, הנשמות של עם ישראל. איך? על ידי המצוות המעשיות. ונמלך זה גם התייעץ. אז עם מי הוא התייעץ? איתך, איתך הוא התייעץ. והוא שאל על הכל, הוא שאל, יהיה שואה? אמרו, כן, יהיה שואה. הסכמנו על הכל. כמאמר הזל במדרש, במי נמלך בנשמתן של צדיקים, פירוש במי נמלך בעצמותו, איפה כל זה קורה הנמלך הזה? לפני שיש עולמות בכלל, לפני שיש ספירות בכלל. אין ספירות, אין עולמות, יש עצמות, ויש נשמות בתוך העצמות, שזה עצמות. אז במי נמלך בעצמותו ממש, מה הוא נמלך אם יעשה את הצמצום? בעצמותו ממש, אם יצמצם אורו עצמי במקום פנוי, אז איפה המקום פנוי? לחלל. ואז מה יהיה? אז יהיה חיים. לא לפני הספירות הגנוזות, לפני הספירות, הרבה למעלה, לא היו ספירות גנוזות גם כן. איך יהיה מקור חיים? שלתוך החלל ייכנס הקו, אז זה מה שיהיה כתוב עכשיו. להיות מקור חיים כללי בקו וחלל, הקו נכנס בקו וחלל. למה? בנשמות הצדיקים שיהיו בגופים גשמיים, מה צריך גוף גשמי? אי אפשר להניח תפילין בנשמה. אי אפשר להניח. אי אפשר להדליק נר שבת עם נשמה, צריכים גוף. בנשמות הצדיקים שיהיו בגופים גשמיים ויקדמו פנימיות בעצם רצונו הפשוט שבעצמותו ממש, איך? בתורה ומצוות. הנה, זה מה שהוא רוצה. העצמות זה מה שהוא רוצה. בפועל ממש, דווקא. בפועל אי אפשר תפילין בלי גוף. שזהו שמי הוויה ממש. ואז מה אתה ממשיך? את שם הוויה. אתה ממשיך את החיות, את האור והחיות. אז בהן נמלך בנשמות בתוך העצמות, דווקא. אם כן מזה ראייה ברורה לכל הנ"ל שמצוות בפועל ממש, הוא נוגע במהותו ועצמותו יתברך ממש. אז זה הרבה למעלה ממדרגת האבות, כי האבות זה באצילות. שלמעלה הרבה ממדרגת האבות כנ"ל ודי למבין. ועוד ראייה ממאמר הזה, תנאי היה לקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית. אם יקיימו ישראל תורה ומצוות כולה, ואם לא אחזיר אתכם לתור, מה זה לתור? תור זה אין שם תורה ומצוות. ולא אמר תנאי היה על האבות. לא היה תנאי על האבות, על מי? על עם ישראל, ממעמד סיני והלאה. כי קיום התורה ומצוות בפועל הוא תחילת פנימיות המחשבה בעצמות, ורצון העצמות שלא נשלם. למה לא נשלם? כי עד שאנחנו לא עושים תורה ומצוות, לא נשלם הרצון. עכשיו גם אתם מבינים למה עדיין לא מגיע משיח, כי צריך, בעזרת השם יבוא היום, אבל צריך עכשיו.
אבל צריך שיהיה עניין של נשלם הרצון של העצמות, של קיים תורה ומצוות. זה גם במצוות ברוכניות שעשו אהבות. למעלה ביחודה אלה שבעשר סבוד הצילות, בירות וכלים, מטעם הנעל ודי למבין. נו, מתוק מדבש או לא מתוק מדבש? יופי, ברוך השם. אז שירלי, את יכולה להצטרף אלינו לשיעורים על ידי ה... על ידי ה... לינק ששלחו לכם. ו... יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד, ממש עכשיו. כל אחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל, ממש, ממש, ממש. ומי שלא קיבל את הספר, שיבוא לכפר חב"ד, לחוף ספר התניא 5. אני אקבל אותו בעזרת השם יתברך. ואני אומר לכם, אם מישהו מכם נכנס לדיכאון, חס שלום, או למצב רוח, או האישה אמרה לו, הבעל אמר לו, מישהו הלשין עליו, מישהו עשה לו, שיקח את הספר והתחיל לקרוא בו, והוא יראה שהוא יוצא מכל המצב רוח הלא טוב. או הספר הזה, הספר הקודם, נפלאות הצדיקים. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בבני חי ומזונה, ובכולם רוויחי, קדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, וכל מי שעדיין לא נשוי השנה יתחתן בעזרת השם. כולם לענות על זה אמנים ולכוון את הלב ל-100%. כל מי שעדיין לא יתחתן, שהשנה יתחתן בעזרת השם יתברך. או מי שגרוש או גרושה גם כן. ובעזרת השם יתברך, כל הברכות יהיו באופן של למטה מעשרה טפחים, באופן של קדושה או טהרה, ובאופן של עד שיבלו שפתותיכם מלא מן די. כל טוב סלע. יפית בת רחל, השנה שנזכה לרקוד בחתונה שלך, עם זיווגך האמיתי, בעזרת השם יתברך. וגם יפית בת אילנה, וגם שירלי בת חפצי. חפצי או חפצי בה? חפצי בה. וכל הברכות לכולם, כולל כולם, כולל כולם. אך טוב החסד כל ימי חייכם, כל טוב סלע.